שלום, אתמול נסענו לאורחה עם הקדוש ופגשתי חבר שמעורה בפוליטיקה בישראל. הוא סיפר לי שרבי חיים לפני פטירתו, זה היה אחרי הבחירות הראשונות, לפני הבחירות השניות, רבי חיים קרא לו אליו למשרד ואמר לו, אני מבקש שתקרא מיידית לפוליטיקאי פלוני ופלוני שיבוא אליי למשרד מיידית. טוב, אותו אחד שמע ככה, מיד התחיל להפעיל קשרים. עכשיו לא היה לו גישה לאותו פוליטיקאי, היה פוליטיקאי מאוד גדול, לא היה לו גישה אליו ישירות, אז הוא שלח אליו שליח ושלח לו גם הודעה ואמר לו שהחלבן רוצה לראות אותך מיידית. אותו פוליטיקאי לא הגיע לרבי חיים, אלא שלח איזה רב מאוד מפורסם שילך לרבי חיים למחלבה וישאל את רבי חיים אם באמת באמת הוא זקוק לו. אז רבי חיים ראה שהוא לא רצה להוריד מכבודו, אז הוא אמר לו אותו רב שהגיע אליו, תגיד לו שכבר אני לא, אינני מעוניין שהוא יבוא. וסיפר לי אותו יהודי שהוא שמע באוזניו את רבי חיים במחלבה אומר בכאב ממש גדול. הוא אמר, אני הקטן חיים כהן מבטיח שאם כל מפלגות הימין יתאחדו לגוש אחד, יתגלה משיח צדקנו. וחזר שוב ואמר, אני חיים כהן הקטן מבטיח שאם כל גוש הימין יתאחדו ויהיו גוש אחד בלי מחלוקות, בלי מפלגות, בלי פירודים, יתגלה משיח צדקנו. וחזר בשלישית ואמר, אני, חבר שלי שמע את זה באוזניו, אני חיים כהן הקטן מבטיח, מי יכול להבטיח דבר כזה? אמר, אני מבטיח שאם כל מפלגות הימין היו מתאחדות לגוש אחד, היה מתגלה משיח צדקנו. זה מה שרצה רבי חיים לדבר עם אותו פוליטיקאי. ואותו פוליטיקאי ידע מזה מה שרבי חיים רוצה לבקש ממנו. רק הוא לא רצה להוריד את האף. הוא לא רצה להוריד מגדולתו. למה ברגע שמתחברים כל המפלגות למפלגה אחת, אז כל אחד חייב לוותר על מעמדו ועל כיסאו לטובת הכלל. כי אוטומטית לא הוא יעמוד בראש המפלגה, ולא הוא יעמוד בראש המפלגה, ולא הוא יעמוד בראש המפלגה, אלא הם צריכים להתחבר לגוש אחד, וצריך מישהו ראש אחד, אף אחד לא מוכן לוותר, להיות ראש. אלא כל אחד רוצה להאדיר את מפלגתו. איזה פספוס, ורבי חיים אמר לו, אמר לו, תדע לך שאם אנחנו לא נתאחד במוח, אז הקדוש ברוך הוא יאחד אותנו בכוח. השם ישמור ויציל. וזה החטא שרובץ עלינו אז חורבן. חורבן הבית, צנעת חינם. זה התקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. שנפטרו 24,000 תלמידי רבי עקיבא בגלל שלא נהגו כבוד זה בזה. זה מה שמשמיים מצופה מאיתנו. אז אנחנו לא פוליטיקאים גדולים שמצפים מאיתנו לאחד מפלגות ועניינים, אבל לפחות אנחנו בביתנו, אנחנו בשכונתנו, אנחנו עם שכננו, לנהוג באחדות ואהבה ואחווה ושלום ורעות, וכל אחד יתקן במקומו ובביתו ובשכונתו את אבון שנאת החינם הרובץ בינינו, שזה עומד בעוכרינו. אבל תראו מה זה, שם ישמור ויציל, תראו מה זה. מה מבקשים מאיתנו? תתאחדו. תתאחדו, מה אני מבקש לכם? תהיו מאוחדים. אני לא מדבר על השמאל, אומר השם יתברך, שאין, אני לא מצפה מהם שזה, אבל אתם, מפלגות הימין, שאתם פחות או יותר באותו ראש, אתם תתאחדו, אתם תהוו דוגמה ומגדל אור לכולם. לאי פלגנות ואי מחלוקות. לאיחוד, לאהבה. יהיה רצון שאנשים יתעשתו ובאמת יעשו את מה שמוטל עליהם לעשות,
כל אחד בדרגתו, כל אחד בעניינו, ושיבוא משיח תזכנו ברחמים, אמן כן יעצון.